כנגד כל הסיכויים. לא האמנו, בדיוק כפי שדיאנה אמרה לפני כן, לא האמנו שאחרי שנה אנחנו נצליח להוריד את כל עובדי מנדב 3, מיטב 6 וההשכלה מנדב 21 למטה להפסקת צהריים קצת מרעננת. מרעננת בדיוק כמו הרוח החדשה שאנחנו מנסים להפיח במקום הזה שנקרא EY, או כמו שהעיתונות מתעקשת לקרוא לו ארנסט יאנג או קוסטפורן גאווי. אנחנו הרוח החדשה והמרעננת הזאת. אנחנו רוצים להביא בשורה חדשה לעובדים, רוצים להביא בשורה חדשה להנהלה. אנחנו באמת אוהבים את המקום הזה, ואנחנו רוצים בטובתו של המקום הזה. ותאמינו לי, אם הייתי יכול להסתכל לכל אחד ואחת מכם בעיניים, אנחנו נצליח לעשות את השינוי הזה. השינוי הזה הוא איטי. הוא לא ייקח לנו שבוע והוא לא ייקח לנו גם חודש. זה שינוי שהתחיל לפני שנה, היום הוא קיבל זירוז רציני, והוא יסתיים בעוד כמה שנים, כשהתאגדות עובדי EY תהיה ההתאגדות הכי ערכית והכי מקצועית והכי נכונה למקום עבודה כמו ארנסט יאנג. ותאמינו לי שאני אומר לכם את זה, כי אנחנו עושים לילות וימים שהדבר הזה יצליח. תוספת חשובה בעקבות המייל שכולכם קראתם היום. אנחנו לא נגיד במייל. אנחנו לא נלך ונגיד לכם, חברים, מותר לכם, אסור לכם. זו זכותכם, ואפילו זו חובתכם המוסרית לרדת לכאן ולהשמיע קול יחד איתי. דורון ורונן, אנחנו השותפים שלך ואנחנו לא היריבים שלך. אני מקווה מאוד שאתם שומעים אותנו, אנחנו השותפים שלכם. בזכותכם אתם נמצאים, בזכותנו אנחנו נמצאים איפה שאתם נמצאים. אני מבקש מכם להפסיק לפלג בין העובדים לבין ההנהלה לבין השותפים. אף אחד פה לא יריב של אף אחד. זו הייתה האמירה הראשונה שלנו, וזו גם תהיה האמירה האחרונה שלנו. אנחנו פה בשביל EY. קודם כל בשביל העובדים, אנחנו לא מתבלבלים. אנחנו פה בשביל העובדים. אבל גם אחר כך בשביל EY. וברגע שההנהלה תבין שלעובדים יהיה טוב, אז גם להנהלה יהיה טוב, וגם לפירמה יהיה טוב. וזה משהו שלצערי, אחרי המון שיחות, עדיין לא נפל לחלק משותפי ההנהלה. תראו, סיפור ההתאגדות שלנו, לא נלאה אתכם בפרטים. היה סיפור מאוד מיוחד ומאוד מקורי. תוך יום, יותר נכון תוך יממה, הגענו ל-40% מהחותמים ב-2,000 עובדים. אין איזה אח ורע בעולם התאגדויות העבודה. זה לא קרה. לאור ההצלחה שעשינו לפני שנה, ב2 לדצמבר, ידענו שגם היום אנחנו נצליח. אני ידעתי בביטחון מלא והאמנתי בעובדים שלא יחזרו אותנו ברגע האמת. כשאני אומר אותנו, זה לא אותי ואת חברה להתאגדות. אותנו העובדים, כי מספיק שאחד נשאר למעלה כי יש לו איזה דוח למלא או איזה דוח מס, אני לא יודע מה, אנחנו מפסידים. וברגע שכולם נמצאים פה, מיוחדים וחזקים, אנחנו מנצחים. בשנה האחרונה אנחנו סייענו להמון עובדים בכל נושא הפרט, אם זה פיטורים, ואם זה ניוד עובדים, ואם זה איוש של משרות. יש לנו, וזה אני לא מתבייש להגיד, יש לנו יחסי עבודה חזקים וטובים עם משאבי אנוש, ובראשה גליה אלוני. יש לנו שותפה אמיתית שנמצאת שם ומוכנה להקשיב לנו לכל הבעיות, ונמצאים פה כמה אנשים, ואני מחפש אותם בקהל, שיודעים איך עזרנו להם להימנע מפיטורים, איך עזרנו להם להגיע למקום שהם רוצים, או להילחם על הדברים שהבטיחו להם ברעיונות עבודה. אנחנו עשינו את הדבר הזה בשנה האחרונה, ולצערי, או יותר נכון, לדאבוני הרב, אנחנו גם חוטאים בהעברת המסר הזה הרבה פעמים. אנחנו עובדים לילה ויום בשביל להבטיח שמקום העבודה הזה יהיה מקום עבודה הכי טוב, לא בביג פור, אלא בכל המשק. תבינו, אין משא ומתן ראשוני, ענפי, שלא נתקל בקשיים. אז יכול להיות שהקולגות שלי אומרים לי שאצלנו לא היו קשיים. יכול להיות. לא ניסו להקים בעתימי, ולא ניסו לעשות כל מיני דברים שהפסיקה כן מכירה ולא מכירה. יכול להיות. אבל עצם העובדה שאנחנו הגענו לשנה למשא ומתן, וההנהלה לא מוכנה לשחרר כסף שצריך להגיע לעובדים, שמגיע להם לקבל את הכסף הזה. ואני אומר לכם, ואני מסתכל לכם בעיניים, אנחנו לא גרידים, ואנחנו לרגע אחד, גם אחרי מפגן הכוח והעוצמה שהפגנו פה היום, אנחנו לא נשנה את הדרישות שלנו, לא נקבל תיאבון. אנחנו לא נתחיל לחשוב שמגיע לנו יותר, ממש לא. אנחנו נמשיך להתעקש על הדברים הבסיסיים, ואני אגע בזה בהמשך. אין משא ומתן
אם זה חברה פרטית ואם זה לא חברה פרטית, שמה שנקרא ההנהלה לא מנסה לעשות ולהרים קשיים. פה אצלנו זה היה דבר מאוד מאוד ברור, היו פגישות, הם נערכו בזמן, והיה פגישות גם ב4 עיניים וב6 עיניים וגם ב10 בלילה. אני לא אשקר לכם, הדברים האלה היו, מעולם גם לא טענו אחרת. מצד שני, אם מישהו מכם עשה פה פעם משא ומתן, אפילו לרכוש דירה, מישהו פעם ראה, או יותר נכון לא ראה את הדירה, או לא ראה את התוכניות של הדירה לפני שהוא עשה משא ומתן, אז בואו אני אגלה לכם, זה ההסכם, זה המשא ומתן שלנו. אנחנו מנהלים משא ומתן בלי לראות את הנתונים של הפירמה. אגב, אמרו לי פה כמה, גם קראתי באיזה טוקבק, לא מעניין אותנו כמה שותפים ירוויחו, ממש לא, ואני מקווה שיש פה שותפים גם ששומעים אותי. בזכותנו אתם גם תרוויחו יותר בעתיד. סבלנות, נכון, הסכם קיבוצי עולה כסף. הוא עולה כסף, הוא עולה הרבה כסף, וזה לא בושה. אבל בעתיד אתם תרוויחו יותר. מעולם לא ביקשנו לדעת כמה שותף או שותפים או הנהלה מרוויחה. ממש לא. אנחנו יודעים שהם מרוויחים ואנחנו רוצים שהם ירוויחו. טוב לנו שהם מרוויחים. מצד שני לבוא ולמסמס אותנו ולא לתת לנו אפילו נתון כלכלי אחד, בטענה שזה חברה פרטית או שותפות או לא יודע מה. אגב, אנחנו חתומים על NDA. אנחנו חתומים על הסכם שמה שנקרא, אסור לנו לחשוף שום דבר מהנתונים האלה, אבל זה מאוד קל. ברגע שאתה לא יודע, אתה גם לא יכול לחשוף שום דבר. אז זה המשא ומתן שאנחנו מנהלים כרגע. תראו, יש כמה תפיסות עולם מעוותות ב-EY ובכלל בכל הביג פור. התפיסת העולם הראשונה היא שאנחנו עובדים זמניים. אף אחד פה, וזה אני מסתכל עליכם עוד פעם בעיניים, אף אחד פה לא יהפוך להיות עובד קבוע. לא יהיה פה קביעות, ולא יהיה פה סניור בדרגה S20, ש20 שנה עושה עבודת ביקורת. לא יהיה דבר כזה. זה לא הביזנס שלנו, זה לא המטרה שאנשים מביאים לילה. מצד שני, גם אם אתם רוצים להמשיך ולהתפתח להיות עוזר חשב, CFO או כל דבר אחר, מה שאתם תקבעו פה היום, הסטנדרט שאנחנו נקבע היום בהסכם הקיבוצי, זה הסטנדרט שממנו אתם תמשיכו הלאה לכל הקריירה. ולכן שאנשים אומרים לי, לא, תשמע, אני מפחד, אני זמני פה. חברים, מספיק לפחד ומספיק לחשוש. הזמנים של החששות והפחדים תמו. לא ממשיכים לעבוד מתחת לפני השטח ולא משנים שמות של קבוצות, שמה יחשבו שאני נמצא או תומך בהתאגדות העובדים. התאגדות העובדים היא בשביל העובדים, בראש ובראשונה, ולא צריך להתבייש בזה. אני מבטיח לכם שברגע שאתם תפגשו אחד על אחד, ואתם תשמעו בדיוק את כל החזון שלנו, ובדיוק לאן אנחנו מכוונים, אין אחד שיעמוד מנגד, או אין אחד שלא יתמכן לדבר הזה. עד כל זה היה, אני משתתף. אם למישהו נוח שמשווים אותו, פחות או יותר, זה לא ציטוט, אבל משווים אותו לקומודיטי, למוצר בסיסי. סטאז'ר היום זה מוצר בסיסי. סטאז'ר זה מוצר בסיסי. אני מסתכל לכם כי זה בדיוק מה שאנחנו מבינים. לא מוכנים ולא מאמינים לשלם יותר לסטאז'רים ולעובדים פה בכלל, לא רק לסטאז'רים. לא מאמינים כי אתם מבחינת ההנהלה עובדים זמניים. וכעובדים זמניים, למה להשקיע בכם? למה להשקיע בנו? מה, לא למדנו 4.5 שנים? לא עברנו את אלי פאר ושלומי שוב ואני לא יודע מי, או שהרבני מבר אילן, לא עברנו את התלאות האיומות האלה? אז מה, אנחנו צריכים להתחיל משכר מינימום של 570? אני חושב, ותקנו אותי, אני בטוח שאנחנו שווים יותר. והיום מה שאנחנו עושים, אנחנו מראים לכולם שאנחנו שווים יותר. לא רק לקומה 6. אנחנו מראים את זה גם ללקוחות שלנו, שאני יודע כבר מתקשרים בעקבות כל הכתבות וכל מה שיגיע גם בתקשורת. אז אני קורא לאותם לקוחות. איך נוח לכם להעסיק ספק כלשהו, אם אתם יודעים שהוא מקבל שכר מינימום, אתם יודעים שהוא עובד מעל 12 שעות ביום, אם אתם יודעים שהכל עובר בצורה של פקודות עבור, מלמעלה למטה, בלי התייחסות. אז אם אותם לקוחות יגידו, אני גם הייתי פעם סטאז'ר, אני גם התחלתי ככה. אם זה נוח להם, אז אני אומר לא, מספיק. אני בתור מעסיק לא הייתי רוצה לקחת ספקים שככה מתייחסים לעובדים שלהם, או אתה יכול שלא מתייחסים לעובדים שלהם. אז לכם, כל אותם לקוחות, אני קורא לכם, תתמכו בנו ותבינו שהמאבק שלנו צודק. כל הצוותים שנמצאים עכשיו אצל הלקוחות, והורינו להם לקחת הפסקה יחד איתנו, תבינו למה הם עושים את זה. הם עושים את זה כי זה צודק וזה נכון. גישה מעוותת נוספת זה שעובדים פה צריכים להגיד תודה על זה שהם מגיעים ל-EY.
לא יודע אם אתם מכירים את זה, אבל אני, שאני מגיע למשרד, אני אומר תודה, אני מבקש בלי התלהמויות. אנחנו לא נקרא פה בוז ולא נדבר בשפה שאנחנו לא רואים. אני מבקש את זה, מה שנקרא פעם אחת. כולנו, באמת, אני שאני מגיע ליו, הרגשה שלי שאני צריך לנשק את מפתן הדלת, שאני הגעתי ליו, שנתנו לי לעשות בהתמחות. נכון, זה המקום הכי טוב בביג פור, וזה מבחינתי המקום שלומדים בו הכי הרבה. אבל מצד שני, למה אנחנו צריכים לקבל פחות? עכשיו תבינו מאיפה התפיסה הזאת מתחילה. נניח אתם שותפים, אתם מקבלים קורות חיים, ועוד קורות חיים, ועוד קורות חיים, של אנשים שאומרים לכם, אני מוכן לעבוד בחינם. מוכן לעבוד בחינם, העיקר תנו לי את הלוגו הזה בקורות חיים, שנקרא EY. ברגע ששותפים שומעים את הדבר הזה עוד פעם ועוד פעם, אל תתפלאו למה נכנס להם מה שנקרא קונספציה שאומרת שהעובדים פה הם זמניים, ועובדים פה לא צריך לשלם להם, הם מוכנים לעבוד בחינם. אנחנו לא נעבוד בחינם. אנחנו נדווח את כל השעות, יש כל הייטק, אני רוצה לשמוע אתכם. אתם תדווחו את כל השעות שאתם עובדים בהם. לא יכול להיות שאנשים פה יעבדו 8-11 שעות ודווחו 8.5 שעות. לא יכול להיות שעובדים יגיעו אליי לחדר ויגידו חדר, אין לי חדר, ברור לכם. יגיעו אליי לאופן ספייס ויגידו לי, אוהד, אנחנו עובדים, קוראים את התחת ולא משלמים לנו. אפילו לא מדווחים ארוחת ערב כי זה לא הנוהג אצלנו במחלקה. אז אני קורא לאותם אנשים מספיק. עבדתם, תקבלו על זה כסף. עבדתם ביום שישי, תקבלו על זה כסף. עבדתם ביום שבת, מקווה מאוד שלא, קודש וכל העניין הזה. בבקשה, אני מסתבך פה עם בבקשה, מבסוט. בבקשה, לדווח על הדברים האלה, זה זכותכם. אם אתם מרגישים שלא הייתם מפוקסים או לא מחודדים או לא יודע מה, כן, צריך גם מה שנקרא להיות כן עם עצמך. מצד שני, רבק, אתם עובדים פה, אתם לא מסבסדים פה אף אחד. אף אחד פה לא צריך שיסבסדו אותו. כשההנהלה אמרה לנו שהסטאג'רים, אנחנו מפסידים על הסטאג'רים, משקיעים בהם 80 שעות לימוד, האמירה שלי הייתה באותו רגע, מחר אתם ואני מפטרים את כל הסטאג'רים שההנהלה מפסידה עליהם. אף סטאג'ר פה לא יפסידו עליו. אם מישהו פה חושב שמפסידים עליו, אז בואו, תקשיבו, אתם טועים ובגדול. ההנהלה התגלגלה מצחוק שאמרנו את הדבר הזה. הרי ברור שאף אחד פה לא מפסידים עליו, וטוב מאוד. אף אחד פה, אין פה פרו-בונו, הם לא מקבלים סטאג'רים כי הם חייבים. הם מקבלים סטאג'רים כי הם רוצים. וזה, אני קופץ דעתי. אחרי שאנחנו נקונן פה הסכם קיבוצי ומערכת יחסי עבודה שתהיה מגדלור בכל ענף ראיית החשבון והפיננסים. אחרי שאנחנו נעשה את הדברים האלה ואנחנו נעשה את זה איתכם. אנחנו נגיע ואנחנו גם נוריד את הסטאז' כי אין שום סיבה שסטאז' של רואי חשבון יימשך 2 אין שום סיבה לתת להנהלה פה מה שנקרא את כל הקרדיט לזה שהם נותנים לנו לעשות פה סטאז'. אני רוצה להגיד לכם כמה דברים שנאמרו לי בצורה כזאת או אחרת בשנה האחרונה. ציבור רואי חשבון הוא אימפוטנט, הוא אדיש, הוא לא מוכן לעמוד על שלו, הוא ותרן, הוא רוצה רק לחשוב קדימה. אז אני אומר לכם שהקונספציה הזאת, שאגב שגורה בפני הרבה אנשים, אולי גם בפני חלק מכם, אז אני מבקש למחוק את זה דלית. אנחנו יותר לא שווים 0, אנחנו שווים הרבה, ואנחנו מצפים לקבל תמורה הוגנת והולמת עבור העבודה שלה. מה אנחנו בכלל מבקשים? אתם יודעים, שאלו לי מה, רונן שלח שמקבלים קרן השתלמות. צודקים, אתם מקבלים קרן השתלמות. איפה סניורים 3-4? יפה. מי מכם יש ילד? יש ילד, נכון? יש עכשיו תוכנית חיסכון לכל ילד? אתה מקבל 50 שקל ואתה נותן 50 שקל? זה לא רחוק משם. אחלה קרן השתלמות בעולם, תאמינו לי, באמת, שפו. אם מישהו חושב שאני הולך לחתום, או צוות משא ומתן, או שבכלל ההסתדרות הולכת לחתום על דבר כזה, הוא מבולבל לגמרי. ברור, קרן השתלמות עולה מיליונים, היא עולה מיליונים. אנחנו יודעים את זה וזה הרבה מאוד כסף, ואנחנו מכבדים כל שקל שנותנים לנו. לא מקלים ראש בשום דבר. וגם אומרים תודה על מה שכבר נתנו לנו. מצד שני, זו לא קרן השתלמות. אם מישהו מוכן שאני אחתום בשמו על קרן השתלמות כזאת, תבוא אליי אחר כך ואני אחתום בשמו. אני לא. דבר נוסף, אנחנו מדברים על סבסוד של ארוחות צהריים. אנחנו רוצים שארוחות צהריים שעובדים פה יקבלו ארוחות צהריים מוזלות יותר. כשאני מדבר פה זה לא רק עובדי תל אביב, זה עובדים של הייעוץ שנמצאים אצל לקוחות קבוע, וזה צוותי ביקורת שנמצאים קבוע אצל לקוחות. זה עובדי חיפה,
והצוות של אלברט בבאר שבע והצוות של ירושלים. כל האנשים האלה הם עובדי EY ואסור להקל בהם ראש. מבחינתנו, דין של עובד אחד זה דין של כ2,000 עובדים, ואנחנו לא נקל ראש ולא ניתן לאף אחד לזלזל בהם או בתנאים הבסיסיים שלהם. כל הבקשות שאמרתי עכשיו, במיוחד לאור כל מה שאתם קוראים בעיתונות על כל מיני דרישות אולי של ועדים אחרים, דבר ראשון, אנחנו התאגדות עובדים, אנחנו לא ועד. אנחנו התאגדות עובדי EY מסיבה מאוד פשוטה, אנחנו נביא משהו חדש ומרענן לכל הדבר הזה. אנחנו התאגדות עובדים ולא ועד עובדים. ההצלחה תלויה בעובדים. אם זה לא ברור לכולנו פה, הסכם קיבוצי, ההסכם הקיבוצי הוא יהיה תוצר משותף של כל העובדים פה. אני אומר לכם, אין לכם שום פרי עמל שתזכו לעשות בחיים שלכם, כמו שאתם תזכו לעשות את ההסכם הקיבוצי הזה. שום דבר לא תלוי בכל כך הרבה עובדים. בדרך כלל עובד אחד עושה איזה משהו אחד, או כמה ציבור של צוות של 10 עובדים עושים איזה פרויקט. פה הפרויקט הזה הוא פרויקט משותף לכולנו. הפרויקט הזה משותף לכולנו, כי מספיק שאחד יגיד שהוא לא מוכן להיות איתנו, מה שנקרא, בהסתערות קדימה, מספיק שאחד ימצמץ, אנחנו מפסידים. וזה המסר שאתם צריכים לחזור הלאה לקומות. אתם צריכים לחזור לקומות שלכם, לקומות הישיבה ולהגיד, חברים, אתם לא ירדתם היום, זה בסדר. אני שמח לראות אנשים שככה התמודדו, בכל זאת טוב. אתם לא ירדתם וזה בסדר, אנחנו, מה שנקרא, מוחלים לכם. באמת, מוחלים לכם. אבל לא יכול להיות שבפעם הבאה אנחנו נקרא לאנשים לרדת, או לשבות, או לקרוא כל צעקה, לא יכול להיות ואתם תישארו אדישים. אני אומר לאותם אנשים שנמצאו למעלה בקומות, איך אתם, באמת, לא משנה אגב אם אתם ג'וניור שרק התחיל ומפחד למקומו, או אם אתם סניור מנג'ר שמי לקראת שותפות. איך אתם מעיזים, נקרא לזה, איך אתם בכלל יכולים לעמוד בערב בראי ולהסתכל על עצמכם ולהגיד, אני לא ירדתי לעזרת חבריי, או אפילו יותר אנוכי. אני לא נלחמתי על העתיד שלי. אני בסך הכל, מה ביקשו ממני? לרדת לשתות פרישק ולשמוע איזה יו"ר התאגדות מדבר? זהו. אני לא עשיתי את הדבר הזה. אם אותו בן אדם חי עם עצמו בשקט, אם אותו בן אדם מרגיש שלם עם הבחירה שלו, אני אומר לכם, וזה מאוד בוטה וזה מאוד נחרץ. מבחינתי שלא ירדו בפעם הבאה. אני מחפש אנשים מוסריים ב-EY. אנחנו רוצים אנשים ערכיים שמוכנים להילחם על הזכויות שלהם. זו לא בושה. זו לא בושה מה שאנחנו עושים כאן. זו חובתנו וזו זכותנו. תקשיבו, נדרשת הקרבה. אין שום דבר טוב, אין שום מטרה נשגבת שלא שווה להקריב למענה. חברים, אני אומר לכם שוב פעם, אני לא יודע מה צופן המחר ואני לא יודע מה יהיה פה בעוד שבועיים או בעוד חודש. אני יודע שבעתיד יהיה פה מצוין. העתיד יהיה פה מה שנקרא ורוד. אבל מחר, מחרתיים, או מחר או ביום ראשון, אנחנו יכול להיות שאנחנו נקרא לכם להניח את העד ולהגיד, אני מתנצל, אני נלחם על הזכויות שלי. זו זכותי וזו חובתי, ויכול להיות שאתם תדרשו להקריב. וההקרבה הזאת היא תהיה לטובת כולנו. ההקרבה הזאת בסוף היא תצליח. ההקרבה הזאת היא תיזכר לכולנו לעוד שנים רבות. אני אגע בכמה קשיים שיש פה לאנשים. סליחה שאני עומד בגב ולפני. יש כמה קשיים לאנשים. הקשיים זה שהם אומרים, לא, השותף שלי הוא גבר, השותפה שלי היא ממש אחלה. חברים, השותפים, אני אומר לכם, גם ההנהלה הם אנשים טובים, ולא טענו אחרת, הם אנשים מצוינים, לא טובים אפילו. מצד שני הם מנותקים אפילו תביאו עד כמה, הם מנותקים גם השותפים שלכם. מי שפה נמצא מספיק זמן יודע איך המטריה עובדת. הם מנותקים גם השותפים. גם השותפים, לא, אין להם יותר מדי סייב, וסליחה שאני ככה מוריד בכבודם, אבל אין גם השותפים יותר מדי סייב, וזה דבר ידוע, ולכן שאתם, אני נמצא אצל שותף שאני מעריץ ומעריך, ואני מוכן לעשות בשבילו הכל. וזה לא שאלה של אוהד או נמרוד, זה שאלה של עובדים אל מול ההנהלה. דבר שני, אל תשכחו, אנחנו מתמודדים פה מול האנשים הכי בכירים במשק, ועל אף זה כל התארים שאנחנו נותנים להם פה,
אני רוצה להגיד לכם, אין הנהלה שאין לה נקודת שבירה. אין הנהלה כזאת. לא קמה הנהלה שיש לה טולרנס מספיק ארוך ומספיק חזק, במיוחד בתקופה של דוחות שנתיים, במיוחד בתקופה הכי לחוצה בשנה. אין הנהלה כזאת. השאלה, מכיר את הבדיחה על מי... שני אנשים בורחים מהאריה, מי ניצל? מי שרץ מהר יותר. אנחנו צריכים לדאוג שאנחנו נהיה אלה שנרוץ מהר יותר ורחוק יותר. כי בסוף מישהו יישבר, ואני מבטיח לכם, אנחנו כבר שנה וחצי לתוך התהליך הזה, אנחנו לא נשבר. ואנחנו לא נמצמץ, ואנחנו לא נראה רגע אחד של חולשה. אנחנו מאוד רוצים לקרוא להנהלה לשבת למשא ומתן. אגב, אתמול המשא ומתן פוצץ אחרי 4 שעות. מבחינתנו היינו שרים פה עד הלילה. נכון שיושבים למשא ומתן, אבל לתת שקל ולקחת אותו ממקום אחר, זה לא נקרא לנהל משא ומתן. זה נקרא לגרור רגליים ולסחוב את הזמן. תבינו, השלב הבא הוא כנראה ללכת למקום של להשבית צוותים מסוימים. אם זה צוותי נדל"ן, אם זה צוותי פיננסים, אם זה צוותי תעשייה ביטחונית, צוותים חשובים וגדולים. יכול להיות שאנחנו נגיד לכם להניח את העט ולקחת חצי יום חופש בהתחלה. יכול להיות, אנחנו לא יודעים. מה שאנחנו יודעים שאם מישהו ימצמץ פה ואם מישהו לא יהיה מוכן לעשות את המאמץ הזה למען החברים שלו, חברים, אנחנו נצא נפסדים. המהלך שעשינו פה היום הוא מהלך מנצח. אמרתי לכם, אנחנו ניצחנו. אבל אם אנחנו לא נמשיך להיות חזקים, אנחנו עלולים גם להפסיד. אנחנו עלולים לצאת שכרנו בהפסדנו אם אנחנו לא נמשיך להראות להנהלה שאנחנו פשוט לא ממצמצים. כשאנחנו ניגשים למשא ומתן ואנחנו מדברים עם ההנהלה, עם יושבי צוות המשא ומתן של ההנהלה, ואני יודע שיש מאחורי 2,000 עובדים, הדיבור הוא אחר לגמרי. הדיבור הוא אחר לגמרי, ואני רוצה שהדבר הזה ימשיך להיות פה. כולכם חלק מההצלחה הזאת. אתם תחזרו לבתים שלכם, אתם תחזרו עוד כמה שנים אחורה, ואתם תגידו, אני הייתי חלק מהדבר הזה שנקרא הסכם קיבוצי, פורץ דרך, היסטורי, בענף ראיית החשבון, ב-EY. אתם חלק מהדבר הזה, ואנחנו חייבים אתכם רתומים לזה עד הסוף. מה אנחנו מבקשים מכם? תמצאו נציגים לכל מחלקה, עדיין יש מחלקות שאנחנו נציגים שם לא מספיק רתומים למהלך. אנא מכם, נמצאים בוואטסאפ. אנא מכם. יש וואטסאפ, תצטרפו לנו לוואטסאפ. אנחנו רוצים לדעת שאנחנו מגיעים לכל צוות וצוות. הצטרפות להסתדרות, זה לא הולך להיות פרופגנדה על הסתדרות, אין פה גם נראה לי נציג של ההסתדרות אם אני לא טועה. זה לא העניין. לא לדבר על תמונת בחירות ולא על אבי ולא שום דבר. אנחנו התאגדות עובדי EY. אנחנו דואגים ל-EY. אנחנו עושים את כל מה שנדרש ל-EY. ההסתדרות נמצאת בתמיכה מלאה מאחורינו, ועל זה כן צריך להגיד להם תודה. אסור להקל גם בזה ראש או לזלזל. מצד שני, אנחנו חייבים שתצטרפו, תתמכו בנו בהסתדרות, תתמכו בנו בוואטסאפ, תתמכו בנו. לסיום, אני מבקש, תתכוננו לגרוע ביותר ותצפו לטוב ביותר. אי אפשר לדעת מה יהיה מחר. אי אפשר, יכול להיות שמחר אנחנו נחתום על הסכם. יכול להיות. אנחנו לא קוראים לכך, לצערי. אבל תתכוננו לרע ביותר ותצפו לטוב ביותר. כשאני אומר להתכונן זה להיות זמינים בוואטסאפ, להיות זמינים לנציגים שלכם וחבריי, תתאגדו עם כל מה שאתם צריכים, אנחנו כאן. אני חוזר ואומר. קיבלתי פה איזו הערה, למרות שמי ששמע אותנו כבר מסתובבים בין מקומות ויודע את זה. אנחנו לא התאגדות עובדים של סטאז'רים, או רק סטאז'רים. אנחנו לא התאגדות עובדים שרק עובדי תל אביב, או התאגדות עובדים רק של ציבורי החשבון. ה-CDS, אני יודע שחלק נכבד נמצא פה, ה-CDS זה המערך הכי מקופח, זה סקטור שלם שמקופח. ואני אומר לכם, ואני קורא ל-CDS, תעזרו לנו, אתם לא מספיק עוזרים לנו. כל מערך ה-CDS, לצערי, הוא נמצא פה לאורך שנים, בלי יותר מדי העלאות שכר, בכלל, בונוסים, בלי קרן השתלמות, בלי שום דבר, אפילו ימי מחלה מהיום הראשון הם לא מקבלים, חלקן בשנתיים הראשונות. רובם, כולם, אתם מבינים את הפער פה. לכן חשוב לי להגיד, CDS יקר, אתם נמצאים בפרונט, אתם העובדים שיכולים להישאר עד הפנסיה. אני לא מתבייש להגיד את זה גם למרות שהרוב פה ציבורי החשבון. מצד שני, אם אתם לא תתחילו לקום ולעשות קול זעקה,
יש גבול כמה אנחנו יכולים לעשות את העבודה הזאת בשבילכם. אני קורא לכל ה-CBS, כפי שנשלחנו לכם מייל. אנחנו רוצים חבר התאגדות שיציג ויהיה נציג של ה-CBS. אני מקווה שהיום אנחנו כבר נקבל דבר כזה. אני מודה לכולם. אני אומר לכם, ההתרגשות פה היא עצומה. עשינו משהו גדול. אגב, אני מראש מתנצל. זה הפך להיות הפנינג, אגב, הפנינג מאוד מאוד נחמד, ככה גם אירוע החיים שלכם ב-EY. זה, ככה יכולה לראות happy hour אמיתית ב-EY, ולא פשתי לראות מהבית. מצד שני, לא באתם לפה בשביל הפרישק, ולא באתם פה בשביל הדי-ג'יי, ולא בשביל להחזיק בלונים או להניף שלטים. באתם לפה כי אתם מאמינים שהמאבק שלנו צודק, והמאבק שלנו נכון, ואם הוא לא יעשה עכשיו, הוא לא יעשה לעולם. תודה רבה.